אהלן חברים, צהריים טובים. כנסו, תרגישו בנוח. אני שלומי, אני הנהג שלכם. בכבוד לי להיות איתכם חבר'ה ביום המרגש הזה. גבר, רק שים לך גורה נשמה שלא יהיה בעיות. תודה נשמה, בקרוב אצל כל הרווקים והרווקות. תגידו, לאן נוסעים מפה? איפה הצילומים הראשונים? לנמל יפו. אין כמו לשמח חתן קלה. מה זה מצווה? מאז שאחותי סיגי התחתנה, כשהייתי בן 17 והסעתי אותה לעולם, זה ריגש אותי. מה זה נגע בי? להיות חלק מתהליך בניית בית בארץ ישראל. אבל מה? אם יש משהו שאני לא אוהב, זה צילומים ביפו. הנסיעה דרך שוקן, המעבר דרך ג'ינה, הפיתויים, התאווה. חברים, הגענו. קחו את הזמן, אני כאן. תודה כפר, אנחנו ניקח. אמק, אני לא עומד בריח הזה. ועוד לא אכלתי כלום מהבוקר. אין, תמיד הייתה לי חולשה לכדורים האלה. אבא שלי ניסים, מייסד ניסים אלוף הפלאפל בנתיבות. אני לא אשכח את קיץ 97. אני, דודו וקובי חתכנו משיעור ספורט לפלאפליה של אבא. כשהגענו, דודו וקובי קיבלו מנת פלאפל, ואני קיבלתי צלחת חמוצים. אין, התחננתי לאבא, תביא לי רק כדור אחד. אבל אבא צעק, שלומי, תלך הבית, אמא הכינה קובה חמוסטה. אני חייב לשלוט בעצמי, אני לא יכול לעשות להם את זה. יש לנו עוד נסיעה ארוכה לאולמי בונטון. אבל אולי בעצם יש עוד זמן, מה? שעה עכשיו 4, בטוח יש להם לפחות עוד שעה של צילומים. גבר, תעשה לי פה מנה וחצי. אין על הפלאפל הזה. אני אוהב איך הוא מתפצפץ לי בפה. איך האמבה מלטפת לי את השפתיים. התחינה הזולגת. הפיתה החמה רכה. אפילו הפטרוזיליה מלמעלה מוסיפה את הרעננות לכל הדבר היפה הזה. אני יכול לאכול פלאפל פעמיים ביום. אפילו 3. וואי. הכל בגלל סבא יחזקאל עליו השלום והשורשים העיראקים שלו. G6PD, אלרגיה לפול וחומוס. אמק. יאללה, תרגיש חזק את הקצב, יאללה, בוא נסלק את העצב אינשאללה, שבלבך תמיד תשכון